ערב טוב לכולם. אנחנו עומדים לפני בסעודת פסח שני. בפסח שני מפגיש אותנו עם הצורך להבין מהו המיוחד בפסח שני, בשונה מכל המועדים האחרים, שבמועדים אחרים לא ניתנה הזדמנות שנייה כדי לעשות מועד. בפסח שני, כפי הכתוב בתורה, וידבר השם על משה במדבר סיני בשנה השנית, ואמר לו לעשות את הפסח במועדו. ויעשו את הפסח הראשון במועדו. אחר מכן, באים אנשים, היו אנשים אשר טמאים לנפש אדם, לא יכלו לעשות את הפסח ביום ההוא. ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא, ויאמרו, האנשים ההם האליו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי הקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? ואמר להם משה, עמדו וישמע מה יצווה לכם וכן הלאה. מה הוא מצווה להם בסופו של דבר? דבר אל בני ישראל, אמור איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם או לדורותיכם, ועשה פסח להשם בחודש השני, ב-14 יום בין הארבעים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. למה צריך לעשות פסח שני? מה החשיבות של פסח יותר מחגים אחרים שדווקא לא נתנו הזדמנות שנייה? התשובה היא שפסח זה מבחינת האמונה של היהודי. פסח הוא מבחינת יציאת מצרים, שבו האדם יוצא מעבודה זרה, הוא בא לעבודת הקודש שהיא עבודת היהדות. היא הטהרה הגדולה, מעין טהרה של האדם, מכל תפיסת עבודה זרה של התפיסה הגשמית שיש לנו פה בעולם הזה, שהיא תפיסתו של נמרוד הרשע. של נקודת הגאווה הגדולה של האדם, שרואה את הנפרדות כעצם, כעצם מוביל, שהוא כתר זמני שיכול לשלוט בעולם, יכולה לשלוט בעולם הפרטיות של האדם. והיות והתפיסה הזאת היא תפיסה נוגדת יהדות, והיות ואברהם אבינו הוא זה ששבר את הפסלים והחדיר את נקודת היהדות לתפיסת האדם, על כן, דווקא התפיסה הזאת היא תפיסה מובילה ביהדות, ואברהם הוא אב הראשון של היהדות. בלעדי זה, יהודי הוא לא יהודי. כל החגים האחרים בטלים, אם אין לאדם מבחינת אמונה. ולכן את האמונה הזאת באים ושואלים את משה רבנו, שר האמונה, אם היינו טמאי אדם. אדם חש בעצמו שאין לו אמונה אמיתית בלב. הוא לא יכול לפעול באמת להפסיק את תפיסת העולם הזה. הוא שואל, מה אני אעשה? עוד שואל הזוהר הקדוש, בשביל מה ציווה עליהם שוב? את עניין הפסח, הרי כבר ציווה עליהם במצרים. אומר, דבר מאוד מעניין, אומר הזוהר הקדוש. נותן שם שתי תשובות, אבל התשובה הראשונה היא, שלא יחשבו שהפסח לא עד רק למצרים, אלא בכל שנה ושנה צריך לעשות את הפסח. מה כל כך מיוחד בתשובה הזאת? שלא תחשוב שפעם אחת יצאת ממצרים, פעם אחת יצאת מתפיסת הגאווה, האגו שלך, שהיא מושלחת לתפיסת עולם הזה, תפיסת הפרטיות, לא, אי אפשר לעשות את זה בפעם אחת, אלא כל שנה ושנה, כמו בספירלה, כל פעם מחדש אתה צריך לצאת מתפיסת העולם הזה. ואם נגדיל ונאמר, בכל מקרה ומקרה פרטי, הדבר הראשון שאתה פוגש, זה את הנקודה הגשמית, ואתה צריך לצאת מתפיסת העולם הגשמי ולבוא לתפיסת הרוחני. צריך להסתכל על הדבר המוחש וללכת מעבר למוחש, ללכת למופשט של אותו דבר. כפי שאתה רואה שאתה מקבל מתנה מחברך או נותן מתנה לחברך, השאלה אם עשית דבר גשמי, אם הנחת תפילין או שמרת שבת, או התחתנת, או שעשית כל דבר גשמי אחר. הפגישה הראשונה שלך תמיד עם נקודה גשמית. אבל התפיסה שלך האמיתית של אותו דבר צריכה להיות מעבר לגשמיות. זה בא אברהם ואומר, צריכים לשבור את הפסלים. כאילו המעשה הוא הקובע, המעשה לא קובע. ולכן, בלי התפיסה הזאת, אין אפשרות לאדם להיכנס לאמת. עד כדי כך שרבי שמעון בר יוחאי בהמשך אומר, בהמשך הדברים הללו, בא ורוצה להראות את גודל החשיבות של התפיסה הזאת של פסח. ואומר, מי שאין לו פסח, מסתכל על התורה בצורה חיצונית. מסתכל על התורה רק כלבושי התורה. ומי שמסתכל על התורה כלבושים,
אין הוא אלא כעובד עבודה זרה, עד כדי כך שאומר שתפח רוחו וטוב לו שלא נברא. למה? כי לא עשה פסח. כי במקרה הזה שבאת ונתת מתנה לאשתך, לא עשית פסח. כי רצית רק לתת את המתנה מבחינה חיצונית ולצאת את החובה במעשה. לא עשית איזה תנועה נפשית. כאשר עשית פעולה חיצונית בלי לקשר את זה למשהו נפשי, עבדת עבודה זרה. אין לנו ברירה, אנחנו נמצאים במצב הזה. בהרבה מאוד מקרים, אבל בדברים העיקריים בחיים, בתפיסת העולם שלנו, בהובלה שלנו את הנפש, את האדם שבנו, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לעבוד עבודה זרה. כי הרי המטרה העילאית של האדם שהיא האהבה, אהבת השם ואהבת הבריות, לא יכולה להתקיים מבחינה חיצונית. אין אהבה בגוף. אהבה היא רק בנפש. הגוף יכול להיות רק ביטוי לאותה אהבה, או אמצעי כדי להתאמן על אותה אהבה. להפגיש אותנו עם המקרה החיצון שנותן לנו את הנקודה הפנימית, אם אני עושה את הפעולה החיצונית כדי לעורר את הנקודה הפנימית. אז אם אני פוגש את חברי, ואני פוגש את חברי כדי לפגוש את נפשו, כדי לחוות איתו חוויה של קשר, אז פגשתי את חברי לטוב. אבל אם פגשתי אותו לא בשביל הנקודה הזאת, אז לא עשיתי פסח. ובלי זה, בלי הנקודה הזאת, אומר רבי שמעון בר יוחאי שלעתיד לבוא, אנחנו לא נסתכל יותר בלבושים של התורה, אלא אומר החכמים מסתכלים בלבושים של התורה. ולעתיד לבוא, נסתכל בנשמת התורה ובנשמה דנשמה של התורה. בזה נסתכל. לא שנסתכל גם וגם, לא נסתכל על הדברים החיצוניים. עד כדי כך אומר, מי שאומר שתורה, התורה החיצונית, היא תורה, תורה טעות חמורה. היא לא תורה. התורה היא רק פנימיות התורה. אז בשביל מה צריך את הלבושים? לכאורה אומר, אז בשביל מה לעשות פסח שני? בשביל מה לעשות פסח בכלל? אומר, מי שעושה מעשה למטה, כדי לעורר את המעשה העליון, אז הוא גורם במעשה החיצוני שעושה בעולם הזה, גורם למה שהוא זוכה בנקודה הפנימית. ולכן, ברגע שעושה את המעשה, בזה הוא מתחיל את הפעולה לקנות את הדבר הפנימי. ולכן אומר שחייב לעשות את הפעולה החיצונית. חייב לעבוד בעולם הזה כדי להגיע לעולם הבא. אבל זה כבר לא יהיה עבודה זרה. למה זה לא יהיה עבודה זרה? כי כל הכוונה היא להגיע לנקודה הפנימית. אתה נשאר לנו, אנחנו מבינים אם כך, שיש חשיבות גדולה לפסח. לכן נותנים הזדמנות שנייה. הזדמנות שנייה, מה זה אומר? אלא, בדרך בולו, כן פולטו. ככה מתארים את הכלים. כי כל החג הזה הוא חג של טהרה. והיות בדרך בולו, כן פולטו. כדרך שאדם בולע את התומה אליו, בצורה הזאת צריך לפלוט אותה. אם היה מבחינה נפשית, רגשית, עמוקה, קלט את העבודה הזרה, אז בדרך התורה, בדרך של מים, שהתורה היא בחינת מים, אז יעשה את הפסח בניסן, שניסן הוא קו של חסד, הוא בחינת מים, בחינת השתלבות, התמזגות. ברגע שהוא יכול מבחינה נפשית להתמזג עם הרעיון הזה, יעשה את זה, כמו שאנשים אומרים ברחוב, יעשה את זה עם ההרגשה, עם הלב, שהוא מרגיש את זה ככה. אבל מה יהיה אם אדם אומר, אבל אני תמה. אני לא מסוגל, אני לא מרגיש שזה נכון. האם אני לא יכול לעשות תשובה? אני לא מרגיש שאני אוהב את חברי. או אני לא, או אדם אומר, אני לא מרגיש שאני אוהב את אשתי. מה לעשות? אומרים לו, תעשה שתאהב אותה. אבל אני לא אוהב אותה. אז תעשה שתאהב אותה. אבל זה לא בא לי מבפנים. אבל יש את אייר. תעשה בחודש אייר, שהוא החודש השני, שהוא מבחינת שור. שור זה קו שמאל, זה מדרגת הגבורה. מדרגה של אש. הוא אומר, כמו אתה לא מסוגל להתקרב, מכיוון שהכנסת בעצמך תאווה. תאווה גדולה לדברים חיצוניים. ועוד יש לך תאווה גדולה לדברים חיצוניים, באש אתה צריך לפלוט את אותה תומה שנכנסה בך. ולכן נותנים לך חודש גם מצד, נותנים לך אפשרות לתיקון גם מהשמאל וגם מהימין. ימין זה בדרך של אמונה, בדרך טובה, בדרך תורה, בדרך מים. כמו שכתוב על משה, מן המים משיתיהו, שמשה הוא האמונה שאותה צריכים לקנות בפסח, מן המים משיתיהו, אומר את בתיה. מהתורה, שהיא מים, אפשר לקחת את האמונה. אבל אם לא, אז ביסורים, בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, עבודת פרך. ואז אדם אומרים לו, אם אתה רחוק, ואתה מרגיש שאתה לא מסוגל, יש לך גם תיקון. באיזה דרך? של כפייה, של עבודה קשה,
של איסורים שאתה לוקח על עצמך. ואם אתה מוכן גם לדרך הזאת, אז יש לך אפשרות גם באייר לעשות את העבודה. לכן אדם לא יכול להתחמק. אחרי שניתן פסח שני, הוא לא יכול לא להיות יהודי. או שיהיה יהודי מטעם ניסן, ואם לא, והיית רחוק תמי אדם, שהאדם זה אהבה, אם היית תמי אדם ולא היית אוהב, אל תעשה את זה מתוך אהבה. תעשה את זה מתוך כפייה עצמית שתביא אותך לאהבה. האם כפייה יכולה להביא אהבה? הרי אהבה זה דבר רוחני, ואנחנו למדנו שאין כפייה ברוחניות. איך בכפייה אפשר להביא לאהבה? אלא שהאדם חייב להבין שמטבעו, הוא אוהב. ויש משהו שמסתיר לו. התפיסה הגופנית מסתירה לו. הכפייה היא לא על הרוח. הכפייה היא על הגוף שמפריע. על הגוף מותר לכפות. אנחנו גם רואים שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, ואם אדם כופה את עצמו מתוך כוונה, מתוך איזושהי פתיחות להגיע לאותה אהבה, יכול להגיע לאהבה בבחינת מקים אותו עד שאומר רוצה אני, שמוכן לתת גט ליצר הרע, לתפיסה החיצונית הזאת שכל כך מרחיקה אותו מאותה נקודה שהוא שואף אליה, הוא רק משהו מפריע לו להתמיד בעבודה. במיוחד בתקופה שלנו, שהיא הולכת ומתגברת, שהאנשים צריכים דברים קצרים, קטנים, חיצוניים וריקים. והם לא יכולים להתמיד בדבר אחד הרבה זמן, הם צריכים מוזיקה קופצנית, קצרה, נוגעת, הם לא יכולים משהו ארוך, הם צריכים הנאה מיידית שפועלת עכשיו, כאן, הרגע, מבחינה חיצונית, אם זה קצת עמוק זה קשה. העולם, יש לעולם בעיה של קשב. אולי צריכים לתת איזשהו כדור רטלין לעולם, אבל רטלין זה לא כל כך בריא, אבל צריכים להכניס את העולם לריכוז אחר. צריכים להכניס את העולם לאיזושהי נקודת שאיפה למשהו פנימי יותר, משהו יותר מרוכז, משהו יותר שיכול לתת מענה אחרת, אם זאת הדרך שאנחנו מנסים לקלוט את התורה, לקלוט את האמת, דרך של פרטים פרטים קטנים, קטנים כאלה, מהנאות קטנות, זה זורק אותנו למקום לא טוב, לא תהיה ברירה אלא באש, כי קו שמאל, שהוא חודש אייר, שהוא שור, הוא המחלק, כוח הגבורה עושה חלוקה לפרטים. אם אין ברירה, אז בדרך הפרטים, בשם אלוקים. אם לא בשם הוויה, שהוא חודש ניסן, אז בשם אלוקים, שהוא בריבוי הכוח המפרט. אז הנה לנו ידיעה ברורה עכשיו, למה צריך פסח שני? העולם שלנו הזה יותר מתאים פסח שני מפסח ראשון. רובנו נמצאים בדרך רחוקה, ואנחנו תימי אדם, ולכן אנחנו צריכים לדעת שחייבים לעבוד גם בפסח שני. והיום, גם יום הפטירה של רבי מאיר בעל הנס, זכרו יגן עלינו, מאמן. מה הכוונה? אמן יעשה לנו ניסים. מה זה זכרו יגן עלינו? זיכרון. זה זיכרון צדיקותו. אם אני זוכר את צדיקותו וזה משפיע עליי צדיקותו, אז זה יגן עליי. אבל אם אני לא זוכר את צדיקותו, אז לא יגן עליי באיזה אושו, משהו אוטומטי כזה מאיזה קמע. שאני אלך ואני אשק איזה אבן בקבר ואז זה ישמור לי על האוברדרפט בבנק. לא זה הכוונה. הכוונה היא שזה יפעים את ליבי כרשימת התלבשות ויתן לי זיכרון של הקדושה, והזיכרון של הקדושה יפעים את רוחי של במעין געגוע והשתוקקות לבוא ולהתקרב לקדושה. זה זכרו יגן עלינו. שההגנה האמיתית של האדם שהוא משתוקק לקדושה והזכר של הצדיק מעורר אותו לבוא לקדושה. אבל גם את זה הפכו לחיצוניות. גם את הצדיקים הפכו לקמאות. לכן כאשר רבי מאיר בעל הנס, שהיה בעלים על הנס, על חודש ניסן, נפטר בחודש אייר, בדיוק בפסח שני, אולי, לא יודע, אני אומר את זה רק מדעתי, אולי זה בא לקשר לנו קצת, שאתה יכול לקנות את הנס, להיות בעלים של הנס, גם אם אתה בחודש אייר. ואנחנו צריכים עבודה קשה. זה זמן מסוגל לקחת על עצמנו החלטות של טהרה בדרך של עבודה אמיתית, עבודה של התגברות. כי הכוח של גבורה זה כוח של התגברות אמיתית של האדם. לקחת החלטות בפסח, זה החלטות של
זה יותר עניין של התחברות עם הדבר, התמזגות, כמו מים, שמשתלבים, יורדים גם למקומות הנמוכים, גם למקומות הגבוהים. בכל מקום בליבו של האדם יכולים להיכנס באהבה גדולה. אבל פסח שני, זה עניין של החלטות של כוח של גבורה, של כפייה עצמית, שמהיום אני עושה כך וכך כי אני רוצה לקנות קדושה, כי אני רוצה להיזכר באותם רגעי חסד שהיו לי בקשר עם השם. לוקח על עצמי באיזושהי כפייה, לעשות התבוננויות, להתפלל כראוי, ללמוד תורה יותר, כי התורה מפייסת דעתו של אדם. ואם אדם ילך בדרך זו, אז פסח שני צריך להיות בליבו, בנפשו, כדבר עצום, כדבר מכונן בחייו, שיכול לקחת החלטות אולי יותר מכל חג אחר, כי זה מכניס אותו לדרך רוחנית. זה יכול לעזור בכל תחומי החיים של האדם, כי כל תחומי החיים נכשלים בגלל דבר אחד מרכזי. מה הדבר המרכזי שמכשיל את כל הדברים בחיים? מה? עבודה זרה. שרוצים את הדבר החיצוני במקום את הדבר הפנימי. ואז כשרוצים את הדבר החיצוני, ורוצים שאני פועל לחברי, שחברי ישתנה, אז אנחנו נגועים בעבודה זרה. ולכן היום אפשר בעזרת השם לקחת החלטות מכוננות, להיות אנשים יהודים, ולכן כתוב איש איש. למה אומר הזוהר, למה כתוב איש איש? כי יהיה, אומר איש, זה נקרא איש מלחמה, שנלחם על להיות אדם, אנוש, גבר, איש, אדם. איש שנלחם להיות אדם, הוא בפסח שני, בכוח הגבורה בעזרת השם, נלחם להיות אדם. גם כפרטים, גם כחברים, גם כקהילה, גם כזוג, גם כמשפחה, גם כעם, צריכים לנו בעזרת השם לקחת את כוח הגבורה הזה ולבוא להילחם בלי פחד להיות אדם. ובטוח שננצח במלחמה, כי הקדוש ברוך הוא לא יתבלבל. אפשר לנצח, זו מלחמת קודש שחייב לקיים אותה. בעזרת השם נגיע לשלום אמיתי בנפשנו, שגם פסח שני נצליח בכוח הגבורה להיות יותר יהודים ממה שאנחנו, בעזרת השם יבוא משיח צדקנו ויגאלנו גאולה אמיתית ושלמה. לחיים.